אלי, איזה אימון עושים היום? עושים טבעות? מה עושים פה בעצם? נועלים על הטבעות עם ידיים נעולות. כן. מצב ישיבה, כיסא. ונועלים את זה, סופרים עד 20 שניות, וזה בעצם 3 סטים. תרגיל סקין וקט אתה רוצה אל תיפול כמוני עשית שש לא יודע מה אתה רגליים ישרות כן, עכשיו אתה לגעת ברצפה הקוביקי עובדים כמה שהוא עושה את זה, נכון? תזכור, לא לפתרות, אלא תעשה כמה שיותר לאזור הפופי כזה. טוב, טוב. שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה
12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 מספיק. כן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Thank you.